היי, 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 ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. טוב, כמה זמן יש לי? 10 דקות להתארגן, יאללה. וואי, זה הוולוג הראשון שאני מההתחלה עד הסוף הולכת להיות עם השיער החדש שלי, עם הקרה, שדרך אגב אני חייבת ליישר את זה. כמו שאתם רואים, זה לא ישר. רציתי להתייעץ איתכם. אני רוצה לעשות משהו בשיער, לא בא לי פשוט להשאיר את זה ככה. אז יש כמה אפשרויות שחשבתי עליהן, ואני ממש אשמח שתעזרו לי. אז שאלתי חברים, מה כדאי לי לעשות, ועדיין לא הגעתי לתשובה עם עצמי. כל אחד אומר משהו אחר, ואני רוצה להיות יותר החלטית, ואני חושבת שאם אני אקבל יותר עצות, אז אולי זה יעזור. עזור לי כבר להחליט. כמו שאתם יודעים, עד עכשיו לא עשיתי כלום עם השיער שלי חוץ מלתרום אותו. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של הוולוג שתרמתי את השיער שלי. בא לי קצת שינוי, בא לי לעשות איזה משהו מיוחד. עכשיו חשבתי על כמה אפשרויות. או לעשות שכאילו השיער שלי קצר מאחור ואז לאט לאט מקדימה הוא ארוך. אתם מבינים למה אני מתכוונת? ריאנה עשתה בתסרוקת הזאת, שזה קרה ממש מפורסם, אם אני לא טועה היא זאת שהחזירה את זה לאופנה לפני כמה שנים. זה לוק קצת יותר מגניב, שובב, אני מדברת כמו איזה סבתא ככה. או חשבתי פשוט ליישר את השיער, שהכל יהיה ישר, אותו דבר, ולעשות גוונים, או אפילו, אני לא אשקר לכם, אני שוקלת אם לצבוע את השיער לבלונדיני. אני לא יודעת, אימאלה. אני לא חושבת שבלונדיני יתאים לי. אני גם לא רוצה להרוס את השיער שלי, אבל אני תמיד רציתי לנסות משהו נועז יותר. אני יותר חושבת לעשות גוונים, כזה משהו שיראה יותר טבעי, או אם לא טבעי אז ללכת לגמרי על בלונדיני, שזה כאילו ממש לא צבע השיער שלי כמו שאתם רואים. אני גם ממש שוקלת אם לעשות החלקה בשיער, כאילו השיער שלי חלק, אבל אתם יודעים, אם החלקה זה יהפוך אותו לעוד יותר חלק, וככה גם אני לא אצטרך לסדר אותו בבוקר, למרות שאני חייבת להגיד שאם קרה, ממש קל לסדר את השיער. כשהיה לי שיער ארוך היה לי ממש קשה להסתדר איתו, כאילו קשה לי לעשות איתו תסרוקות. עכשיו עם הקרה, אני קמה בבוקר, מסרקת, ביי, זהו, נגמר העניין. אז אם עשיתם אי פעם החלקה, אני אשמח שתגידו לי אם כדאי לי לעשות גם. זה כל מה שחשבתי לעשות כרגע. אם יש לכם רעיונות יותר טובים, תרשמו לי. אני מתרגשת, לאחרונה אני ממש מעזה ואני גאה בעצמי. כי אני חייבת להגיד שכל השנים האלה אני מרגישה שהייתי מה זה פחדנית בלהעז לעשות דברים חדשים שקשורים לטיפוח של עצמי. ועכשיו כזה, אין לי בעיה. אמרתי, וואי, מיכל, יש מלא דברים שלא ניסית ותמיד רצית לנסות, אז כאילו, יאללה, גרל. בא לי, אתם יודעים, כזה לטרוף את העולם. בא לי פשוט להרגיש שניסיתי את כל מה שאני רוצה לנסות. יכול להיות שאני לא אעשה בלונדיני, אבל כן. אני מרגישה שמאז שעברתי לגור עם ניקיטה, אני הרבה יותר משוחררת. בכללי, מאז שעברתי לגור לבד. אז עכשיו, יש לי בזום פגישה, כמו שרובנו עשינו בשנה האחרונה, 2020, כל הזמן פגישות בזום, לימודים בזום. זה בעצם פגישה עם כמה יוטיוברים, וזה לקראת יום צילומים מאוד גדול שהולך להיות לנו ממש בקרוב, של פרויקט מאוד מרגש, שגם אמור לצאת בקרוב. סיימתי. מה שעה? אוקיי, יש לי עוד דקה. נכנסת לפגישה. ממש מרנין חושים, יאללה. טוב, סיימתי את הפגישה, היה ממש קליל. יאללה, ארוחת צהריים. שוב פעם הכנתי פסטה פטה, כי אנחנו פשוט מכורים, נכון? כן, וואי, זה מושלם כשאת מכינה את זה. אם אתם רוצים לראות את המתכון, הכנתי את זה ממש מזמן בוולוג, אני אשים לכם קישור. אז בתאבון, מתוקי. תודה, מתוקה. נו מה, מתוקי? הכי קיצ'י שלנו, יאללה. משהו שעדיין לא יצא לי לעשות ואני ממש רוצה לעשות עכשיו זה לנסות כל מיני תסרוקות חדשות עם השיער הקצר. אני ממש אשמח שתגידו לי מה מתאים לי ומה לא. ו... אימאלה. אני לא מאמינה ברוחות רפאים, אבל זה מלחיץ אותי טיפה. וואי, איזה קל זה לסרק שיער קצר. זה פשוט שתי שניות, אין קשרים, אין לי יותר מדי מה לסרק. פשוט קליפס ו... אני תופסת... אופה לך. תגידו, איך זה נראה מאחורה? זה נראה חמוד כזה? אני לא יכולה לראות. כשהיה לי שיער ארוך זה היה נראה יותר יפה. טוב, ניקיטה מאחוריי, בדיוק כותב עבודה להגשה לאוניברסיטה שלו. בואו ננסה קודם קוקו נמוך. איך זה נראה? וואי, איזה חמודי שזה כזה קצת שיער, זה כמו זנב של כלב. בוא ננסה עכשיו קוקו גבוה. אני לא מצליחה לאסוף את כל השיער. זהו.
אומייגאד, זה נראה מזעזע. כמו מה אני נראית ככה? כמו איזה דמות ילדים שכזה, שלום לכם ילדים וילדות. אוי, וגם לא הצלחתי לאסוף את כל השיער. יואו, כשהייתי ילדה קטנה, בת איזה 4, אז אמא שלי תמיד הייתה עושה לי קוקו למעלה. אז זה היה כזה חמוד כשהייתי קטנה. עכשיו זה פחות חמוד. אני נראית ככה כמו כלב. אתם מכירים את זה שעושים לפעמים לכלבים תסרוקת כזאת? תגיד, איך זה נראה עליי? התסרוקת הבאה שאני מתה לנסות, כמובן, מיכל הקטנה. זה כיף לעשות ככה עם השיער, הוא גם זז ממש בקלות. עם השיער הארוך, וואי, איזה סיוט. קודם ננסה לעשות קוקיות שהן נמוכות. זה חמוד! או שזה לא כזה חמוד, אני לא יודעת. אני מרגישה ככה בת 3. אולי זה יהיה יותר יפה עם גומיה פשוט שחורה. ככה זה נראה הרבה יותר נורמלי. מה אתם אומרים? בוא ננסה קוקיות כמו מיכל הקטנה, שזה ממש כאילו למעלה. וואי, כמה זמן לא הייתי מיכל הקטנה. וכן, זהו, אני גם לא אהיה יותר. ממש שמתי לה סוף. אומייגאד. התסרוקת הזאת זה ביג נו נו. תרשמו לי בתגובות בת כמה אני נראית ככה. תמיד נשאר לי עוד שיער מאחור. לכל מי שיש שיער קצר, אם יש לכם רעיונות לאיזה תסרוקות אני יכולה לעשות, תכתבו לי. בוא נראה איך זה יראה עם סקרנצ'יז. זוועות עולם, מה שבחורה בת 26 עושה בבית שלה. אבל נראה לי שהגיע הזמן שאני אוריד את הציפורניים, תראו איך זה נראה. עשיתי אותן לפני איזה חודש? עוד איזה שבוע זה יהיה אפילו יותר נוראי. זה לא יורד לי, היא אמרה לי שזה ירד לי אחרי איזה שבועיים. מסתבר שלא. הדבק ממש חזק. אני בוחרת, אתם יודעים, לתלוש את הציפורן, ואז שגם הציפורן האמיתית שלי תתלש. זה אף פעם לא קרה לי, זה קרה לכם פעם? כשראיתי אנשים שזה קרה להם, וראו להם את כל ה... לא בא לי לדבר על זה. לא, זה עושה לי צמרמורת. זה לא בנייה, זה הדבקת ציפורניים. כל הציוד מוכן ומזומן. בהצלחה לי. פליז שזה לא יחב לי. אם אתם זוכרים את הפעם הקודמת שהורדתי לעצמי את הבנייה שעשיתי ברוסיה, אני אשים לכם קישור. ציפורניים שלי אחרי זה נראו מזעזע. בעיקרון עדיף שאני אלך למישהי מקצועית שתוריד את זה, אבל לא קבעתי תור, והיום בבוקר אמרתי, די, מיכל, נשבר לך. את חייבת להוריד את זה. אמא, לאן זה אף? למה זה כזה קשה? הצלחתי. הפעם זה לא אף לי. או, וואו. הנה זה. אופה. יואו. אין לי מושג איפה זה. נראה כמו האימוג'י העולה. אופה. וואוי, אופסי דופסי. תסתכלו כמה שהציפורניים שלי התארכו מאז שעשיתי אותן. קבלו ASMR של גזירת ציפורניים. ממש מושלם, סתם לא, אני צוחקת, אני חייבת להוריד את זה. אחרי זה אני צריך לעשות פה חיפוש ולמצוא את כל הציפורניים שאפו. זה נראה זוועה. אני מצליחה לקלף רק את הלק ג'ל, כמו שאתם רואים. הציפורן המודבקת עדיין נשארת. טוב, אני חושבת שכן הייתי צריכה לחכות שמישהי מקצועית תעשה לי את זה. הייתי צריכה להיות סבלנית. הצלחתי גם להוציא את הציפורן. סיימתי להוריד גם את הלק ג'ל וגם את הציפורניים. אלו כל הציפורניים שלא עפו לי באוויר. עכשיו אני פשוט אשייף את הציפורניים, כדי שאני אוכל להוריד את הזוועות. טוב, סיימתי לשייף. וואי, איזה מוזר זה. אני כבר לא רגילה לראות את עצמי בלי ציפורניים. זה מצחיק, כי לפני כן לא הייתי רגילה לראות את עצמי עם ציפורניים. עם ציפורניים היה לי יותר קשה להקליד, עכשיו יותר קל לי. נשאר לי רק למרוח את השמן הזה על הציפורניים, שקצת יחיה אותן. אני לא יודעת אם בא לי לעשות שוב פעם ציפורניים. כאילו, ממש אהבתי איך שזה נראה, אבל זה ממש קשה לטפח את זה. ואין לי כוח שכל פעם יעשו לי כל איזה חודש. עכשיו אני טיפה אעשה את הציפורניים, ככה מסאז'. סיימתי, זה נראה... בסדר. אגב, אם אני כן שוב פעם אעשה לק ג'ל או בניית ציפורניים, תרשמו לי בתגובות איזה צבע כדאי לי לעשות או איזה ציור, צורה, whatever, ואני אבחר את אחת מהתגובות שלכם ואולי אני אעשה את זה. חברים, אל תלמדו ממני, ככה לא מורידים ציפורניים, זה פוגע בציפורן וזה הורס אותן כמו שאתם רואים. אני לא דוגמה למופת. מה אתם אומרים? אולי אני אעשה פינה קבועה בכל ולוג שאני תואמת חטיף או ממתק שלא ניסיתי לפני כן, למרות שזה במלא קורה, אבל עדיין ספרו לי אם אתם רוצים שזה יהיה משהו קבוע. אז אני אנסה הפעם משהו גם חריף, לא. מלוח,
מלוח וגם מתוק. כמו שאתם יודעים, אני אוהבת להרבב. פיאטוס זה בעצם צ'יפס בטעם של שמנת ובצל. אופה. צ'יפס רגיל לגמרי. לחיים. טעים ברמות. ממכר. זה מזכיר לי את הפרינגלס של השמנת בצל. 10 מתוך 10. הדבר המתוק, אני חולה על לוטוס. אימאלה, זה הדבר הכי טוב בעולם. אני גם אוהבת את העוגיות האלה, ואני גם אוהבת את הממרח עצמו. מה איתכם? אתם אוהבים לוטוס או שאתם ממש לא? קוראים לזה ביסקוויט אנד גו. מקלות ביסקוויט ואת הממרח לוטוס. ככה טובלת, מפנקת. זה בטח יהיה פשוט בטעם של לוטוס. מה? אני לא אמורה להיות מופתעת. אמא ואבא. סבתא וסבא. גן עדן בפה. הביסקוויט נחמד, אבל הממרח, וואו. אני אתן לזה 9.5 מתוך 10. אתם יודעים מה? 10. למה לא? לפרגן. אני לא המורה המעצבנת הזאת שמביאה 99 כשאפשר להביא 100. למה הורדת את הנקודה הזאת? כאילו מה? אני שונאת שהם היו עושים את זה בבית ספר. מה, לא יכולת להגיע לי את זה למעלה? מה, מה כאב לך? נקודה אחת, מסכנה. סתם, אבל את האמת שאם הייתי מקבלת 99 לא הייתי בוכה על זה. הייתי אומרת, וואו, תודה רבה, זהו, ביי. האמת, כשהייתי בבית ספר הייתי לוקחת ללב כשהייתי מקבלת ציונים נמוכים. אבל כשהגעתי לאוניברסיטה אני כזה, גרל, לא אכפת לי, העיקר לקבל עובר. אל תלמדו ממני, אבל כן, ציונים לא מגדירים אתכם. ציונים לא אומרים אם אתם טובים או לא. ואפרופו ציונים, ממש עוד שנייה בית ספר. מי שחוזר לבית ספר, אתם מתרגשים? וואי, אני מה זה הייתי מתרגשת לבית ספר? הייתי מכינה את הלבוש שלי שבועיים מראש. ואת התיק שלי ליום הראשון. די, אני חייבת להוריד את זה. יופי, עכשיו זה נתקע לי ככה. אתם מכירים את זה שאתם עושים קוקו גבוה ואז השיער נתקע לכם, כאילו באותה פוזה? לכל מי שאמר שמתאים לי קרה. ככה מתאים לי גם. תקשיבו, ראיתי אותה עכשיו בטיק טוק, והשיער שלה מושלם, זה כל כך עשה לי חשק לעשות ככה. שני פסים בלונדינים. אני לא יודעת אם זה יתאים לי אבל. טוב, זמן טיפוח. בא לי שאני וניקיטה, איזה מסכות נשים. את אלו, אין מביוטי קר. זה להקלה ורענון לאור במראה עייף. כמו האור שלי. וזה עם אלוברה. זה אני אקח. זה עם לחות לאור יבש מיובש, עם מצות ים. זה לא מתאים לסוג האור שלי, אז בבקשה. מצות ים. כן, מוזר כזה. חבל שאני לא אוהב סושי. אתה לא צריך לאכול את זה. אלוברה זה תמיד טוב. זה מרגיע את האור. טוב, מסכת בד רגילה. מלא חומר. רק שזה קצת יותר עדין. זה כמו מגבון כזה. בעיקר שזה יעשה את העבודה, זה מה שהכי חשוב. מה שחשוב זה האור. יופי של המוצר ולא היופי. תמיד כיף לשים את זה בקיץ. הוא נכנס לי לפה. כשטסנו מרוסיה, עשינו במטוס את המסכות, מסכות בד. היה ממש כיף. כן. היה חם. וואו, תקשיבו, אם אתם עכשיו בדיוק סיימתם טיסה או רק התחלתם טיסה, שימו מסכת בד על הפנים. זה מרענן. במיוחד מכל העייפות וזה. טוב, זה לא ידבק לי לזקן, אבל זה כן ידבק לי לשער הפנים. כמה זמן צריך להיות עם זה? צריך להיות עם זה 15 דקות. וואי, איזה מושלם. ימים אנחנו ככה. עכשיו תמונה לאינסטגרם, לפרופיל. עכשיו נשיקה. איך? איך? נשקתי לך את המסכה. יש לזה טעם דווקא טעים. וואי, תלקק. לא. טעים האלוברה. בינתיים, אם אתם נהנים מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ללחוץ על הלייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. הזקן של ניקיטה נראה עכשיו לבן. יאללה, זמן להוריד. צ'לה לה. מש מש. עכשיו תעשה ככה. כל החומר שנשאר, תמרח אותו. מש מש. האור עכשיו נראה גלווי. פינת הדבר הטוב, הפעם של... אני אצטרך עזרה בקטע הזה. השם הזה מופיע ברוסית. ניקול סוואמי? כן. עם מי? רשום פה ניקול איתכם. אוקיי. ניקול. זה הפינה שלך הפעם. הדבר הטוב שלה זה שהיא התקבלה לכיתת מופת בחטיבה. מלא בהצלחה. הולך להיות קשה. איך אתה אוהב לבאס. גם אם יהיה קשה, לא נורא, זה מאתגר. עדיף שתלכו בדרך קשה ותלמדו הרבה, מאשר שתלכו בדרך קלה ובקושי תלמדו. מה אתה מעדיף, שיהיה לך חיים קלים או חיים קשים? חיים קלים. נכון, אבל הבנת את הפואנטה שלי.
כי אם יהיה לה קל מדי, אז זה משעמם. כאילו, גם אני הייתי רוצה חיים קלים, אבל גם הייתי רוצה שיהיה לי קצת אתגרים. אני לא הייתי, לא, למרות שתמיד הייתי בכיתות כאלה. אני תמיד הייתי בכיתה רגילה, באיזה כיתה אתם הייתם? אוקיי, יש כל מיני סוגי כיתות. יש כיתות עולים, יש כיתות מבר, אתגר, מופת, כיתה רגילה כמוני, שזה כאילו, יש כיתה קטנה. אנחנו מקווים שנהנתם מהבלוג ושיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו. לחייך. ביי יוש. ביי ביי.